אני אדבר איתכם קצת על עדשות מגע, על האפשרויות שיש לכם לתקן את הראייה ואיך אפשר לחזור לראייה תפקודית. אז הרבה מטופלים, במיוחד בתחילת הדרך, שואלים אותי האם אפשר פשוט להשתמש במשקפיים. אז התשובה לכך היא כן, אפשר להשתמש במשקפיים, וזה קורה כאשר הקרטוקונוס שלנו הוא התחלתי. כאשר העיוות בקרנית הוא יחסית מינימלי, תיקון ראייה במשקפיים הוא תפקודי, כאשר הקרטוקונוס הוא קל. כאשר הקרטוקונוס הולך ונהיה יותר חמור, הקרנית הופכת ליותר בולטת ויותר בולטת, אז כאן בתמונה אתם רואים דוגמה של משקפיים במטופל, כאשר הקרטוקונוס שלו היה עם עיוות מאוד מאוד משמעותי בקרניות, מה שיצריך ייצור מיוחד של עדשות משקפיים חזקות מאוד, ולא הייתה ברירה אלא לייצר את זה ככה, על ידי מרכזים אופטיים ממש ממש מול העיניים, מול האישונים בלבד, וזה ברור לכם שזה פשוט לא עובד טוב. אז יש חדשות טובות, החדשות הטובות הן בעדשות מגע, בעדשות מגע אנחנו יכולים לקבל ראייה טובה יותר, הן מסוגלות לתקן לנו את העיוות האופטי ברמה טובה יותר, אז בקצרה על עדשות מגע רכות, אלה עדשות דקות וגמישות, ומהסיבה הזו כשאנחנו פורסים אותם ומניחים אותם על פני הקרנית, הן מקבלות את צורת הקרנית, ובמקרה של קרטוקונוס, צורת הקרנית היא מעוותת, ולכן תיקון הראייה בעדשות מגע רכות הוא מינימלי, וזה מתאים רק למצבים התחלתיים של קרטוקונוס. ישנן עדשות רכות שהן קצת יותר עבות וקצת פחות אלסטיות, ובמקרה הזה הן יכולות לתקן מעט יותר את העיוות בקרנית, אבל זה נקרא תיקון קל. האופציה הבאה שלנו היא עדשות מגע קשות. כאשר הקרטוקונוס הפך והתקדם לו, עדשות רכות כבר פחות מתקנות, הן לא יעילות לנו כל כך, אז ניתן לשקול אפשרות להתאמת עדשות קשות, המתקנות טוב יותר את העיוות האופטי בקרנית. וזאת מכיוון שהן קשיחות, הן לא מקבלות את צורת העיוות על הקרנית בדומה לעדשות רכות. הגודל שלהן הוא קטן יחסית, הוא בקוטר קטן מקוטר קרנית כולה. ישנן סוגי חומרים שונים בעדשות קשות, סוג החומר למעשה קובע את מידת עבירות החמצן דרכם, ומכאן השם שלהם, עדשות קשות נושמות. עדשות מותאמות בהתאמה אישית, ולכן הן בהזמנה, זה לא עדשות שנמצאות על המדף, כמו בעדשות הרכות, ובדרך כלל העדשות האלה יכולות לשמש למספר שנים, שנה או שנתיים, אלא אם כן הן נסדקות או נפגמות לכם, וזה גם יכול להיות פחות מתאים, כאשר הקרטוקונוס הלך והתבלט, מפני שההתאמה של העדשה הזאת היא על פני הקרנית. באופן כללי, ההסתגלות לעדשות האלה עלולה להיות יותר איטית מבחינת המטופל, וזאת מהסיבה שהעדשות נעות קצת בעין יותר מעדשות אחרות, בכל מצמוץ הן עושות איזושהי תנועה קלה, וכאשר יש כבר בלט יחסית משמעותי בקרנית, אז העדשה יכולה להתנדנד ואפילו ממש לקפוץ מהעין בזמן מצמוץ. כאן יש צילום של עדשות קשות בזמן בדיקת התאמה, האופטומטריסט משתמש בפלורסין, פלורסין זה הצבע הצהוב שהוא שם בעין, זה צובע את נוזל הדמעות בצהוב, על ידי כך האופטומטריסט בודק את מידת ההתאמה של העדשה לקרנית, הוא בודק איכן מצטברים יותר נוזלים מתחת לעדשה, איפה בכלל לא מצטבר נוזל, וכך שופט את מידת ההתאמה של העדשה הזו לקרנית, זו התאמה שיכולה להיות מאתגר ולקחת מעט זמן. שיטה נוספת היא שיטת פיגיבק, זו שיטה שבה שמים שתי עדשות מגע בכל עין, קודם כל שמים עדשה מגע רכה, ועל העדשה רכה שמים את העדשה הקשה עליה. השיטה הזאת מקלה על ההסתגלות של העדשות הקשות, למי שיש אי נוחות גבוהה, וייתכן שבשלב מאוחר יותר המטופל יצליח להשתמש בעדשה הקשה בלבד ללא העדשה הרכה. החיסרון בשיטה הזאת הוא ברור, אז כרגע צריך להתעסק עם 4 עדשות במקום רק בשתי עדשות, צריך להשתמש בכניסות שמתאימות גם לעדשות קשות וגם עדשות רכות. סוג עדשה אחר נוסף, היא מתקדמת יותר, זה עדשה היברידית. זאת עדשה אחת לכל עין, כאשר המרכז של העדשה היא עדשה קשה, ומסביבה יש היקף טבעתי שעשוי מעדשה רכה. יצרו למעשה שילוב בין השניים, זה שונה מהפיגיבק מקודם, זה לא שתי עדשות, לרוב האיכות הראייה היא מאוד טובה, כמו בעדשות קשות, אבל יש גם פה איזשהו בנפיט נוסף, שזה הנוחות של העדשה הרכה. ניקיון של עדשה מסוג זה בדרך כלל מבוסס על תמיסה אחת של מי חמצן, היא מתאימה לשני סוגי החומרים של העדשות, גם הקשה וגם לסוג חומר של העדשה הרכה. חשוב לציין שתמיסת מי החמצן לא מיועדת לשימוש ישירות על פני העין,
ויש להמתין עד ניטרול התמיסה, וזה לפי ההוראות שימוש. העדשה האחרונה שאציג זה העדשה סקלרלית, זה העדשה שהפכה בעשור האחרון לפופולרית יותר בקרב אופטומטריסטים ורופאי עיניים, וזה בגלל היתרון הבריאותי המשמעותי שלה לעומת העדשות האחרות. את העדשות האלה גם כן נטען להתאים בשלבים יחסית מוקדמים של קרטוקונוס, וכמובן שרק בקרטוקונוס מתקדם זה רק הסוג העדשה הזו. מדובר בעדשות קשות, קשיחות, בקוטר גדול יותר מהקרנית. העדשה היא לא באה במגע כלל עם הקרנית, ולמעשה היא מונחת על הלובן של העין, על הסקלרה, הלובן נקרא הסקלרה, ומכאן השם של העדשה הזאת היא עדשה סקלרלית, והעדשה למעשה לא משפשפת בכלל את הקרנית. העדשה קולט נוזל, שכבת נוזל דקה בין הקרנית לבין העדשה, ולכן ההרכבה וההסרה של העדשות האלו היא קצת שונה מהעדשות אחרות, ומצריכות מילוי של החלק הפנימי של העדשה בתמיסת מי מלח ללא חומר משמר. זמן החיי העדשה כאן הוא פחות או יותר כשנתיים, אך אם תשתמשו בזה טוב, אתם יכולים להיות אפילו מספר גדול של שנים. עוד סיבה למה אפשר להשתמש בעדשה הזאת זמן רב, כי היא סלחנית יותר ברמה של ההתקדמות של הקרטוקונוס, מכיוון שיש מרווח בין העדשה לבין הקרנית, במידה והקרטוקונוס קצת מתקדם לו, אז יש שם עוד איזשהו מקום ששם נמצאת שכבת הנוזל, ולכן ההתאמה יכולה להישאר לאורך זמן, ויש מטופלים שפשוט מזמינים את אותה העדשה אחרי כמה שנים, בדיוק עם אותם נתונים, מבלי לשנות את הפרמטרים שלה. יש להם עיצובים שונים של העדשות האלה, יש מותגים שונים, בעדשות זה בא בקוטר שונה, ואין איזשהו סוג ספציפי שהוא טוב יותר, זה הכל תלוי במצב העין, וגם לפעמים לאופטומטריסט יש העדפה על מותג אחד או שני מותגים של עדשות סקלרליות, ומה שיותר חשוב במקרה הזה, זה היכולת של האופטומטריסט להתאים את העדשה, איך לשנות את הפרמטרים שלה בהתאם לעין שלכם, ולהגיע באופן אופטימלי להתאמה טובה מאוד. לא מעט קורה שיש צורך במספר ביקורים ומספר החלפות של העדשה בכדי להגיע להתאמה אופטימלית, ובמיוחד במקרים מורכבים. כאן יש דוגמה של עדשות סקלרליות בזמן בדיקת התאמה, במטופל שעבר השתלת קרנית בשתי העיניים. יש כאן דוגמה איך האופטומטריסט בצד שמאל למטה אפשר לראות בעזרת אלומת אור צרה, הוא בוחן עם העדשה לא באה במגע במרכז הקרנית, גם כאן אפשר להשתמש בצבע הצהוב, הפלורסין, ולבדוק שיש לנו מספיק נוזל מתחת לעדשה, בין העדשה ולבין הקרנית. שיטה מתקדמת יותר להתאמת עדשה זה על ידי שימוש במכשיר OCT קרנית, זה מכשיר המדגים את העדשה ואת הקרנית בתמונת חתך, ובכך אפשר לבחון אם העדשה מונחת כולה על הלובן, על הסקלרה, והיא לא באה במגע עם הקרנית. כאן אפשר לראות בדוגמה, לראות את שכבת הנוזל הדקה בין הקרנית לבין העדשה. אפשר גם לראות ולהבחין שהעדשה היא באה במגע עם העין רק בקצוות שלה, רק על הלובן, ולמעשה זאת התאמה מאוד מאוד טובה. אני אציין רק עוד חידוש של המספר שנים האחרונות, לאנשים שסובלים מעיניים יבשות, שבנושא עיניים יבשות אנחנו ניפגש כאן במפגש זום, זה נושא בפני עצמו, נדבר על עיניים יבשות. יש כאן ציפוי חדיש שנקרא אייטרפג, והוא עוזר למטופלים שסובלים מעין יבשה, הוא משפר את יכולת ההרטבה ואת פיזור הדמעות על פני שטח העדשה, הוא גם כן דוחה יותר טוב הצטברות של משקעים על העדשה, אז זו גם אפשרות שאפשר לשקול להוסיף לעדשה. ורק לשים לב שאת העדשות עם הציפוי הזה לא לנקות עם סבון, כי זה יפגום לכם את הציפוי ויסיר אותו. לסיכום קצר, בקרטוקונוס קל ניתן להשתמש במשקפיים, אפשר להשתמש בעדשות מאגר רכות, כשהקרטוקונוס הופך לבינוני, כל שאר האופציות הן פתוחות, ואפשר להתאים את כל סוגי העדשות, כאשר יש העדפה לעדשות סקלרליות, בגלל שבמידה ומתאים את העדשה הזאת, אנחנו מבטלים את השפשוף הכרוני על העין, אנחנו ממצמצים בערך 15,000 פעמים ביום, ובכל יום שעובר על עם עדשה קשה, כאשר עדשה נעה על פני הקרנית, והיא עושה איזושהי פעולה מכנית קלה על הקרנית, רוב הרופאים מעדיפים להימנע על זה על ידי התאמת עדשה סקלרלית. רק לא לשכוח, היגיינה מאוד חשוב, רק שתדעו שבכל בית חולים בארץ, בכל רגע נתון, יש לא מעט מטופלים המאושפזים במחלקות העיניים,
וזה לרוב עקב זיהומי קרנית שנגרמים על רקע שימוש בעדשות מגע, בעיקר עדשות רכות, אז ממש לא לזלזל בזה, שטיפת ידיים, ניקוי העדשות, חיתוי, יש לכם בכל בקבוק תמיסה שאתם קונים, אתם מקבלים גם כן את המחסנית, אז ממש לזרוק את הישנה, אפילו אם נראית לכם במצב טוב, אז לזרוק ולהשתמש בחדשה, וכמובן לעשות את המעקב רופא עיניים ואופטומטריסט באופן סדיר. אז תודה רבה לכולם.